לחיים, לחיים. חיים. חיים אפשר להגיד על כל דבר, אפשר להגיד לחיים. נמצאים בזמנים גדולים. כל דבר הקדוש ברוך הוא מגלגל בהשגחה פרטית. בדרך כלל המלווה מלכה זה בשבת מברכים. אבל עכשיו אנחנו זוכים שהמלווה מלכה יהיה גם סעודת מלווה מלכה וגם סעודת ראש חודש. כן, בוודאי. זה שני סעיפים משולחן ערוך, שני סימנים, ששניהם זה סעיף אחד. זה סעיף אחד, הוא אומר, לעולם יסדר אדם שולחנו עם מוצאי שבת, לבות את השבת, אפילו אם קשה לו לאכול, כתוב בהלכה, אבל צריך לפתוח שולחן, בשביל להראות כבוד. אפילו שקשה לו לאכול, אבל שיהיה כמו שפה, ככה. והלכה שנייה, זה שאדם חייב לאכול מצווה להרבות בסעודת ראש חודש, כך כתוב בהלכה. אנחנו זוכים לקיים את שתי המצוות ביחד. יש רמז גם שדוד המלך קשור לראש חודש, כתוב, אנחנו קוראים את זה בהפטרה של ערב ראש חודש, מחר חודש. אנחנו קוראים את כל הסיפור עם דוד המלך, עם שאול, שדוד ויונתן, ויום עולה יונתן מחר חודש. ונפקדת כי יפקד מושביך, יונתן אומר לדוד אל תבוא, ואני אבדוק ככה את האהבה של שאול לדוד, אם דוד אם שאול רוצה להרוג אותו או לא. זה היה בראש חודש, כל הסיפור הזה היה בראש חודש. אז יש פסוק, אני לא זוכר בדיוק איזה, אבל יש פסוק שיש קשר בין דוד המלך לראש חודש. כל פנים, אז אני לא זוכר, כל פנים, אז זה זמן גדול, גם קידוש לבנה שאנחנו מקדשים בראש חודש, אנחנו אומרים וביקשו את השם אלוקים ודוד מלכם אמן. דוד זה מלכות, ובראש חודש הלבנה מתחדשת, זה רמז המלכות שתתחדש, זה קשור, זה הולך ביחד, המלווה מלכה וראש חודש הולך ביחד. היום זה גם, לפי רוב הדעות, זה יום ההילולה של יוסף הצדיק, ראש חודש תמוז. אז זמן גדול מאוד, מתווסף לזה הכוח של יוסף הצדיק. כל השבטים, לפי המדרש, נולדו ונפטרו באותו יום. אז כך לפי רוב הדעות, אז היום זה יום ההולדת של יוסף הצדיק ויום פטירתו של יוסף הצדיק. זמנים קדושים מאוד. היום זה יום ההילולה גם כן של המאור והשמש. המאור והשמש היה הגבאי של הרב אלימלך מליז'נסק, זכותו יגן עלינו. היה מגדולי התלמידים, המאור והשמש, קראו לו פלונימוס קלמן הלוי אפשטיין. פלונימוס קלמן הלוי, הוא היה לוי אפשטיין. אז היה שם משפחה שלו. היה שם משפחה שלו. הוא היה השמה שלו, כן. דודי, זה צעודה שקשורה לדוד המלך. תול ידיים, אה? אתה הולך לשבת בטריבונה. ביציע הראשון, מה זה? בתוך המחלקה הראשונה אתה הולך למחלקת בעלי חיים. אף אחד לא מפורסם. חס שלום. חס וחליל. יש, היום זה יום ההילולה של המאור בשמש, תודה רגע נעים. המאור בשמש היה, אני יכול להביא לו פיטה. פיטה. יש, אמן. יש תורה בפרשת השבוע של המאור והשמש שרק זה רק הצדיקים האמיתיים יכולים להסביר ככה פסוק בתורה. זה רק דרך הבעל שם טוב ככה יכול להסביר כזה פסוק בתורה. זה זכות לחזור עכשיו שפתותיו דובבות, זה יום ההילולה שלו. כתוב בפסוק, קראנו היום בתורה שאחרי כל הסיפור
בסדר, בנחת, בנחת. לא, מה? אחרי כל הסיפור של קורח ועדתו, אז כתוב שכל עם ישראל בא למשה ואהרון ואומר להם, אתם ממיתם את עם השם. ויקהלו על משה ועל אהרון, כולם אומרים להם, אתם ממיתם את עם השם. אז כתוב, התורה אומרת, וידבר השם אל משה ואל אהרון, אמור, ארומו מתוך העדה הזאת, ואכלה אותם כרגע. תצאו מפה, אני גומר עם כולם, ויפלו על פניהם, כך כתוב בתורה. ויפלו על פניהם, ואז נהיה מגפה, ומשה רבינו אומר לאהרון הכהן, קח את המחתה, צא מהר עם המחתה עם הקטורת. אז המאור בשמש מסביר את הפסוק הזה, תשמע איך המאור בשמש מסביר את הפסוק הזה. אומר ככה. וידבר השם אל משה לאמור, ארומו מתוך העדה הזאת ואכלה אותם כרגע ויפלו על פניהם. ויאמר משה אל אהרון, קח את המחתה, ויש לדקדק. מה זה הלשון ארומו? לשון משונה, לא כתוב עוד בתורה כזו. ארומו מתוך העדה הזאת, תתרוממו מתוך העדה הזאת. מה זה הלשון הזאת? מה זה ארומו? מה זה ארומו? כן, ארומו זה... להרים. כן, ולמה הקדוש ברוך הוא מדבר בכזה שפה? ארומו מתוך העדה. אבל אל אומר, לשון ייבדלו. כמה פסוקים למעלה, שקורח מקיל את כל העם ישראל על משה ועל אהרון, כתוב שהשם אומר למשה ואהרון, ייבדלו מתוך העדה הזאת. אז למה פה הוא אומר ארומו? ותו קשה, מה ויפלו על פניהם? מה היה כוונתם בנפילה? מה הם רצו כשהם נפלו על פניהם? ונראה לי, כי ידוע לכל בני ישראל, בעל ההילולה, אמרו בשם, זכות הגן עלינו, כי ידוע לכל בני ישראל שהצדיק מגן על הדור. ואפרש קצת להבין הדבר איך הוא מגן. הוא אומר, כולם יודעים שהצדיקים האמיתיים מגינים על הדור. אני אפרש לכם, מגלה לכם סודות מהחדר. איך זה עובד? איך הצדיקים... מה השיטה של הצדיקים להגן על הדור? איך הם עושים את זה? העניין הוא כך. רק הוא ברור. שהצדיק בכל דבר מצווה... יש לך מקום, אתה רוצה לשבת? לא, יש מלא מקום. הצדיק בכל דבר מצווה, אין בתורה, אין בתפילה, אין בכל עסק של מצווה, הוא מקשר את עצמו עם כל ישראל. כמו שתקנו הקדמונים להגיד בשם כל ישראל. הצדיק מחבר את עצמו עם כל היהודים. והרבה עמל ויגיעה ועבדות גדול יש לצדיק לקשר עמהם. זה לא קל לצדיק לחבר את עצמו עם כל היהודים. אגם שנמצאים באבונותינו הרבים ביניהם כמה וכמה בעלי מידות רעות ובעלי עבירות. אפילו שיש בתוכם ישראל, יש כל מיני אנשים לא פשוטים. עד שכמעט ממשיכים אותו למטה חלילה וחלילה. כשהצדיק מקשר את עצמו עם כל היהודים, חס שלום יכולים לגרום לו נפילה לצדיק. כי הוא מחבר את עצמו עם כל עם ישראל, אפילו אנשים הכי נמוכים. אז אנחנו יכולים לגרום לצדיק נפילה. אף על פי כן, לא זז מחבבן, הצדיק, לא, יש לו כזה אהבת ישראל, שהוא לא עוזב אותם, עד שנמשך למטה ממדרגתו הקדושה, הוא יורד מהמדרגה שלו, הוא מקשר עצמו עם ההם, הוא מחבר את עצמו עם כל היהודים, כדי שעל ידי כן יוכל להעלות את תפילתם ותורתם ומצוותם. על ידי זה הצדיק מעלה את כל מה שעם ישראל עושה. שיהיה עולה למעלה למעלה להיות כתר ונזר ואתרה על ראשו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. הצדיק יורד למטה ומחבר את עצמו עם כל היהודים, ועל ידי זה הוא לוקח את כל המצוות שהיהודים עושים ונעשה מזה כתר לקדוש ברוך הוא. ועל ידי כן נמשך עליהם מלמעלה כל השפעות טובות ורחמים וחסדים טובים פשוטים ומגולים. על ידי זה נמשך בחזרה לעם ישראל מהשמיים כל החסדים ושפע ורחמים. ואם הצדיקי הדור לא היו מקשרים עצמם עם כל ישראל, אז לא הייתה תקווה חלילה ללא טובים שבהם שבישראל. אם הצדיקים לא היו מחברים את עצמם עם כל היהודים, המצב היה קשה. חיים בחיים. לא היינו יכולים לעלות למעלה. כי... אז כך הוא מעריך פה, הוא מסביר פה בעריכות שהצדיק יש לו מסירות נפש למען עם ישראל. הצדיק נמצא בכזה מקום גבוה. הצדיק נמצא בכזה מקום גבוה
ובכל אופן הוא יורד ממדרגתו, יורד ממדרגתו העיקר בשביל להעלות אותנו, להעלות את האנשים הפשוטים. אז, ואפילו שחס וחלילה זה מסוכן בשבילו, זה יכול להפיל אותו בעצמו, אבל לא אכפת לו, יש לו כזה אהבת ישראל שלא אכפת לו לצדיק. ועכשיו הוא מסביר ככה את הפסוקים, עכשיו הוא מסביר את הפסוקים בתורה לפי זה. מה כתוב בתורה? וילונו כל הדת בני ישראל על משה ועל אהרון לאמור, כל עם ישראל התלונן, אתם עמיתם את עם השם. ויהי בהיקהל העדה על משה ואהרון, כל העדה מתקהלת על משה ואהרון. מתי? בבוקר אחרי הסיפור עם קורח, אחרי שכולם ראו בחוש שמשה רבינו, כל מה שהוא אומר זה הכל מהשמיים. לא היה הוכחה יותר חזקה מזה. משה רבינו אומר, אם עשיתי את הדברים מליבי אז ימותו מיטה רגילה, אבל אם כל מה שעשיתי היה מהשם, תפתח האדמה את פיה. ומיד פתחה האדמה את פיה, וכולם ראו שמשה אמת לתורתו אמת. מיד אחר כך כל עם ישראל מגיע ומתלונן על משה ואהרון, אתם הרקתם את עם השם. אז הוא אומר ככה, והנה ממילא מובן איך שחטו חטא שאין למעלה ממנו. הם נפלו פה כי הצדיק הדור, ומפרט משה רבנו עליו השלום, רואה נאמן שמסר משה עצמו על ישראל, הוא מגן עליהם, הוא מקשר עצמו עמהם, והם הקילו את עצמם על משה ועל אהרון להגיד אתם עמיתם את עם השם. משה רבנו ואהרון מוסר את הנפש, הרי משה לא מבטר. בכל פעם משה מתחנן, בעגל משה מתחנן, במרגלים משה מתחנן, אם לא משה רבנו הוא עומד בפרץ, ואתם באים אומרים ככה? על כן, עכשיו תראה איך הוא מסביר את הפסוק כל כך יפה. וידבר השם אל משה לאמור, ארומו מתוך העדה. מה פירוש? הוא שאל מה זה ארומו, מה זה המילה הזאת ארומו? פירוש, השם אומר למשה, תרימו את עצמכם למעלה, אומר למשה ואהרון, תרוממו קצת ולא תקשרו עצמכם עמהם, ואז ואכלה אותם כרגע, ורגע אחד ייגמר להם החיות. השם לא אומר אני ארוג את כולם, השם אומר למשה ואהרון, תתנתקו רגע מהם. אם אתם הצדיקים האמיתיים, רגע אחד תפסיקו לדאוג להם, להיות מחוברים עם העם, נגמר הסיפור, מיד נגמר להם החיות, בלעדי הקשר איתכם, בלעדי החיבור איתכם. מה קרה? עכשיו תראה, תשמעו מה הולך פה. והנה משה רבנו ואהרון הכהן, בשומם דבר זה, ברגע שהם שמעו שמה השם אומר להם, לא צריך בכלל להניש פה אף אחד, רק תרוממו קצת, תעלו את עצמכם טיפה, והם כבר לבד לא יישאר כלום. אל תרדו אליהם. הבינו מדברי השם יתברך שהדבר תלוי בהם. הם תפסו, רגע, אז אנחנו יכולים לעשות שלא יהיה רע לעם ישראל. אם השם אומר לנו שאם נתרומם אז לבד העם ייגמר, אז זאת אומרת שאם לא נתרומם יש להם סיכוי. אז הבינו מדברי השם שהדבר תלוי בהם, ושהוא פותח להם פתח, השם נותן להם להבין, שידעו שהעיקר תלוי בהם. על כן טרף ומיד עד הרבה קישרו עצמם יותר עמהם וירדו יותר למטה, וזהו ויפלו על פניהם. כאילו ששמעו משה רבנו ואהרון הכהן הגדול, לא רצו לרומם עצמם, עד הרבה קישרו עצמם יותר בסוד נפילת אפיים, ואי לקשר עצמו אפילו עם נשמות הרשעים שבגיהנום כדי להעלותם, וזהו ויפלו על פניהם. אחר כך ויאמר אל אהרון, קח את המחתה עם הקטורת להגן עליהם עוד יותר ועוד יותר. אז זה המאור השמש מסביר לנו מה זה נקרא צדיק אמיתי, מה זה נקרא רואה ישראל, מה זה נקרא מנהיג ישראל אמיתי, משה רבינו, מה זה נקרא שאפילו שהשם אומר לו ארומו מתוך העדה הזאת, ולכאורה היה מגיע להם, מה יכול להיות כזה דבר אחרי קורח, אחרי כל הסיפורים, לבוא ולהגיד את, ככה, לבוא על משה ועל אהרון ככה? ובכל אופן לא רק שהם לא מוכנים לשמוע, אלא מיד הם זורקים את עצמם עוד יותר נמוך ומסכנים את עצמם. למה? בשביל לעזור ליהודי. זה לראות מה זה צדיק אמיתי, מה זה מנהיג אמיתי. אנחנו צריכים להודות להשם שיש לנו צדיקים. אם לולי הצדיקים לא היינו יכולים להחזיק מעמד שנייה אחת. כתוב בספר תפארת שלמה על התורה, כתוב כל, כמו שראיתי, ככה הוא כותב, כמו שראיתי בעיניים שלי את מורי ורבי החוזה מלובלין, הוא היה תלמיד של אחוי זה מלובלין, תפארת שלמה, מרדומסק, אחוי זה מלובלין, שכל 17 שנה שהיה הרב הקדוש רב לוי יצחק מברדיצ'וב חי בימיו, היה מייחד לעצמו
שעה שלמה כל יום בחדר, והיה מודה ומעלה להשם ששלח נשמה גדולה וקדושה כערב מברדיצ'וב לעולם הזה. ככה כותב התפארת שלמה לתורה, שהחוזה מלובלין, מי שיכול להבין מי זה החוזה מלובלין, מה זה שנייה של החוזה מלובלין, מה זה דקה של החוזה מלובלין, אנחנו בכלל לא יכולים להבין. רב נפתלי מרופשיץ, שהיה מגדולי תלמידיו, אמר אצל הרבי לא הרגשנו שחסר משיח בכלל, כך הוא אמר. לובלין הייתה כמו ירושלים, החצר של הרבי הייתה כמו הר הבית, החדר של הרבי היה כמו ביס המקדוש, והרבי עצמו היה כמו הכהן גודל בקודש הקודשים. לא הרגשנו שחסר בכלל משהו כשהיינו אצל הרבי מלובלין, ככה הרופשיצר אמר. אז הרבי מלובלין כל יום שעה שלמה, 17 שנה, שעה שלמה כל יום היה נותן תודה לשם שעה על זה שיש נשמה כמו הרב מברדיצ'וב בעולם. זה שיש, מה זה, כמה אנחנו פשוט צריכים להודות לשם על הצדיקים, על הקשר לצדיקים, על זה. עכשיו למדנו מה זה, איזה מילים, מה הצדיקים עושים בשבילנו. לחיים, חברים, לחיים. שנזכה להיות מקושרים לצדיקים, באמת, בעזרת השם. הם לא עוזבים אותנו, הם קשורים אלינו, שגם אנחנו נזכה להידבק. זכות הרב הקדוש, רב קלונימוס קלמן, המאור ושמש, זכותו יגן עלינו, שיהיה ישועות לכל עם ישראל, בעזרת השם. הקוטי לכם ברכה, יד בלידה, יד בלידה, יד בלידה, יד בלידה, ידי, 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 קוסי לכם ברכה, יד בלידה, יד בלידה, יד בלידה, יד בלידה, ידי, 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 יד שאי ולא סייף סייכם, ידי, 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 יד שאי ולא סייף סייכם, ידי, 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 ורקוי סילוכם רוחו, יד בלידה, יד בלידה, יד בלידה, יד בלידה, ידי, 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 ורקוי היד בלידה, היד בלידה, היד בלידה, היד בלידה, ידי, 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 היד שאי ולוסיף סייסייכם אילוי מדי, ידי, ידי, יד שאי ולוסיף אילוי מדי, ידי, ידי, ידי. תביא, תן איזה ניגון שמח, תגיד איזה ניגון שמח. בואו את הלב. אני רוצה לדבר איתך כמשהו, תתחיל. מזכיר לנו איזה משהו. שהחברים מכירים. זה ניגון שעבר את החריסות של הדל. אני אתחיל עד הפעם שיש. חיים, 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 Yeah, yeah, yeah.
לה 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 היי יא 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 לה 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 יא יא מם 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 יא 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 מם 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 דבר מעניין מאוד, מחלוקת קורח. הטענה של קורח על משה זה מדוע תתנסו על קהל השם, כל העדה כולם קדושים בתוכם השם, ומדוע תתנסו על קהל, למה אתם מתגאים? זה הטענה של קורח, מדוע תתנסו על קהל השם? זה דבר שאי אפשר, שמעתי מאבא שלי את זה, זה כתוב בשם צדיק, הוא אמר לי את זה בשם, הוא אמר את זה בשם צדיקים. זה דבר שאי אפשר להבין. התורה אומרת על משה רבינו, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. אם התורה אומרת כזה מילים, אז זה ככה זה. כשמשה רבינו היה ענב הכי גדול מאוד בעולם, הוא הרגיש את עצמו יותר נמוך אפילו מגויים, מכל האדם אשר על פני האדמה. כל מי שמסתובב על האדמה, משה רבינו הרגיש את עצמו יותר נמוך ממנו. איך אתה בא לענב הכי גדול בעולם ואתה אומר לו, מה אתה מתקיף אותו? מדוע תתנסו על קהל? למה אתה מתגאה? תפוס אותו בדברים אחרים. אתה רוצה לריב עם בן אדם? אתה לוקח את הדבר שהוא הכי מושלם בו, הכי איך אומרים? פרפקט, אין לך שלמות הכי גדולה שיכולה להיות, ושם אתה תוקף אותו, תתקוף אותו בדברים שהוא חלש. איך זה יכול להיות? מה, הם היו משוגעים? הרי עם ישראל היה צריך להגיד מיד, תגידו לי, אתם השתגעתם אתם? לא מצאתם טענה אחרת? מה, בדיוק זה? לא מצאתם מה להתאפס על משה רבינו, רק בגאווה, זה מה שנשאר לכם. ואנחנו רואים לא ככה. אנחנו רואים שקורח ואיתו 250 איש, ואיתו עוד ראשי סנהדראות, והעם שומע. איך זה יכול להיות? התשובה היא שמחלוקת עושה את הבן אדם עיוור. כשיש מחלוקת, כשבן אדם יש לו אינטרס, הוא נהיה עיוור. הוא לא רואה דברים הכי פשוטים. הוא יכול להיות החכם הכי גדול, ודברים שכל ילד מבין, הוא כמו סומה. הוא פשוט לא רואה מה קורה. הוא יכול לטעון שטויות, הוא יכול לטעון דברים הפוכים, הוא יכול להילחם על זה. הוא יכול לקחת, הנביא אומר, אוי לאומרים רע טוב ולטוב רע, לחושך אור ולאור חושך, למר מתוק ולמתוק מר. יכול לקחת אבל מתוק להגיד שהוא מר, אבל תטעם. הוא עיוור, הוא לא יודע, הוא לא רואה. זה מחלוקת, זה לימוד גדול גם בשבילנו. לא צריכים להגיע למחלוקת של קורח. כל אחד יש לנו, כל אחד מאיתנו יש מלא ויכוחים או דעות שונות, לפעמים חברים, לפעמים חברים לעבודה, לפעמים חברים ללימודים, לפעמים האישה, לפעמים הילדים, לפעמים ההורים, לפעמים כל אחד עם העניינים שלו. צריך, בן אדם צריך לדעת שאפילו שנראה לו שהוא הכי צודק בעולם, יש צד שהוא פשוט עיוור. מה שנראה לו הכי ברור, נראה לו שלא יכול להיות אחרת, לא יכול להיות עוד צד. תדע לך שאם יש לך אינטרס, יכול להיות מאוד שאתה עיוור. לא יודע, לך תתייעץ עם מישהו שלישי שאין לו אינטרסים, שיבוא ויגיד לך מה נכון, מה לא נכון. אחרת אתה יכול להאמין ב... וזה לא בא מרוע, זה לא בא כי אתה בן אדם רע או שקרן. ככה זה, זה טבע של מחלוקת, זה טבע שבן אדם שלוקח צד שיש לי אינטרס, אז הוא לא רואה כלום, לא רואה שום דבר. אתם צריכים לזכור את זה מאוד טוב, כי לפעמים אנחנו מרגישים, אנחנו חושבים דברים, ואנחנו לא מבינים את השני, אנחנו אומרים, מה, הוא לא נורמלי. אבל מה התשובה? שיכול להיות שאני עיוור. יש צד כזה גם כן, צריכים לזכור את זה. אז לא, אז לך תתייעץ, לך תשאל, לך תנסה לנסות להבין עוד משהו. לא צריכים להגיע למחלוקת של קורח בשביל זה. רק במחלוקת של קורח רואים את זה כל כך חזק, רואים את זה כל כך במוחש. מה היה הטענה של קורח? כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, ומדוע תתנסו על קהל השם? מה אומר לו משה רבינו?
רב לכם בני לוי, נכון? מה הוא אומר לו? וכי לא, המעט מכם אשר הקדוש ברוך הוא בחר בכם מתוך כל העדה לשרת אותו וזה. אז המאה השילוח מסביר שמשה רבינו אומר לקורח, מה אתה טוען? כל העדה כולם קדושים, מדוע תתנסה? אתה טוען שלא צריך להיות תפקידים. למה כשנתנו לך להיות נושא אהרון לא אמרת ככה? למה כשנתנו לך להיות לוי בחרו בך לוי? לא סתם, הוא היה מנושא אהרון קורח. אז לא אמרת, כל העדה כולם קדושים, מה זה חלוקת תפקידים פה? אז הכל היה בסדר. הפשט זה הפשט, שכשיש אינטרס, הבן אדם נהיה עיוור, הבן אדם לא רואה. בן אדם, שפת אמת אומר עוד נקודה מבהילה שיכולה לעזור לנו, לכל אחד בחיים שלנו. שפת אמת אומר, כמה שאדם יותר גדול, הוא יודע להעריך דברים יותר קטנים. האמת שכל דבר קטן שיהודי עושה, עושה נחת רוח עצום למעלה, נחת רוח אדיר למעלה. רק מה הבעיה שלנו? בגלל שאני מגושם ומלא בלכלוכים, אז אני לא יודע להעריך דברים קטנים, אז רק דברים גדולים נראים לי שווים, אבל מצוות קטנות, דברים קטנים, לא מעריך את זה. אבל כמה שהצדיק הוא יותר צדיק, כמה שהצדיק הוא יותר זך ונקי, הוא יודע להעריך כל דבר. כמו שאומרים שהמיליונרים הכי גדולים מתקמצנים על כל דולר. מה קרה? יש לך מיליונים, מה קרה? מי שעבד על זה קשה, לא בירושה קיבל את זה. מי שעבד על זה קשה, אז הוא יודע להעריך. הצדיקים הגדולים, זה מה שקורה פה בפרשה. משה רבינו שהיה משה רבינו, יודע להעריך מה זה להיות שבט לוי. יודע להעריך מה זה להיות מנושא אהרון, אבל קורח לא ידע. קורח רצה להיות אהרון הכהן, קורח רצה להיות כהן גדול, קורח רצה דברים רוחניים. אנחנו לא מבינים בכלל מי זה קורח. קורח היה אדם גדול ביותר. לרוח הקודש. מה זה קורח? מנושא אהרון, מהשורה הראשונה בעם ישראל שהיו. בזוהר כתוב, צדיק כתמר יפרח, סופי תיבות קורח. כך כתוב בזוהר, צדיק כתמר יפרח. ודוד המלך מייחס, דוד המלך, בעל הסעודה הזאת, מייחס את בני קורח לאביהם. הגמרא אומרת, אם האיחוס הוא שלילי, לא היו מייחסים אותו. אדם לא מייחס, אתה רוצה להגיד מילה טובה על מישהו, אם אבא שלו היה פושע, אתה לא תגיד, זה מוטה גדול, הוא הבן של פלוני. אתה הורס את כל העניין. אם אתה מייחס אותו, סימן שאבא שלו זה מישהו ששווה להתייחס, שווה להזכיר אותו. דוד המלך מלא לבני קורח מזמור שיר. דוד המלך מייחס את הבנים, הוא נותן להם כבוד, בני קורח. קורח לא היה ילד קטן. קורח היה, אומרים שהאוהב ישראל מאפתה, האוהב ישראל מאפתה אמר על עצמו שהוא כבר 4 פעמים בגלגול בעולם. כך הוא אמר על עצמו, שהוא בתור האוהב ישראל מאפתה זה גלגול רביעי. מה שהוא זוכר את כל הגלגולים שלו. פעם אחת הוא היה בדור המדבר, בדור של יציאת מצרים. פעם אחת הוא היה מלך ממלכי יהודה. ופעם שלישית הוא היה כהן גדול. וזה פעם רביעית שלו בעולם. כך אמר האוהב ישראל מאפתה. וביום הכיפורים בסדר העבודה, כשאומרים וכך היה אומר, אז האוהב ישראל היה אומר וכך הייתי אומר. הוא זכר את הגלגול הקודם שלו שהיה כהן גדול. אז שאלו אותו, הרבי אומר שבגלגול הראשון הוא היה בדור המדבר. מחלוקת קורח ועדתו, עם מי הרבי היה? עם מוישה רבינו, עם קורח? אז האוהב ישראל מאפתה אמר שהוא לא התערב במחלוקת, הוא היה ניטרלי. שאלו אותו, כיצד לא היית עם משה רבינו? הרבי לא היה עם משה רבינו. כלומר, אם הייתם יודעים מי היה קורח, להיות ניטרלי ולא ללכת אחרי קורח, זה היה קריאת ים סוף. זה לא היה, זה היה ניסיון גדול מאוד. מה אתם חושבים שם? היו אנשים קטנים שם? כל אחד היה האנשים הכי גדולים, דור דעה, אוכלי אמן, מי ראו את הקדוש ברוך הוא, מי בכלל יכול לתאר מי הם היו אנשים שם? אז בכל אופן, קורח הזה, מה היה הטעות שלו? הרב דוד ללבר אמר, הרב מילוב זכותו יגן עלינו, היה אומר את זה הרבה פעמים, בשם הסבא שלו, רב דוד ללבר. שבדוד ללבר אמר, לו קורח היה יודע שאפשר לשבת מאחרי התנור, בחוץ לארץ זה היה נקרא אחרי התנור, המקום הכי נמוך בבית הכנסת. הסוף, איפה שהעניים ישבו, סוף הבית הכנסת, מאחרי התנור. לו קורח היה יודע את הסוד, שאפשר לשבת מאחרי התנור, ולגרום נחת לקדוש ברוך הוא, כמו הכהן הגדול בקודש הקודשים, לא פחות בכלל, לא היה מתחיל בכלל עם מחלוקת על משה. לא היה מתקנה בכלל בארון, ועושה מחלוקת על משה. הקורח לא ידע את הסוד. קורח חשב שבשביל לעבוד את השם צריכים דברים בומבסטיים.
אז הוא רצה, הוא היה אדם גדול מאוד, הוא רצה להיות כהן גדול, הוא רצה לעשות יותר נחת, רצה לעבוד יותר, אבל מה האמת? דוד לוי אמר, האמת היא שכל אחד עם הכלים שהשם נותן לו, עם הכוחות שהשם נותן לו, במקום שהשם שם אותו, במשפחה שהשם הניח אותו, במצב שלו בדיוק בחיים האישיים שלו, כך עכשיו הוא יכול לגרום נחת רוח לקדוש ברוך הוא הכי גדול, לא פחות מהכהן הגדול בקודש הקודשים. לו קורח היה יודע את הסוד הזה, לא היה מתחיל בעיות. גם אנחנו צריכים לקחת את זה לעצמנו. הרבה מהבעיות שלנו זה בגלל שאנחנו לא שמחים במה שיש לנו. אנחנו הרבה פעמים רוצים יותר, זה טוב לרצות יותר, אפילו ברוחניות, זה טוב. אבל הבסיס הראשון זה לשמוח במה שיש לנו. לדעת כמה הקודש ברוך הוא טוב שנותן לנו בכלל את האפשרות. צריכים להתחיל להעריך. אנחנו באים לפה, יושבים פה מלווה מלכה, סתם נותן דוגמה, כי בדיוק אנחנו חזים פה בדיוק באמצע העניין. אנחנו נמצאים פה מלווה מלכה בסעודת ראש חודש, אנחנו זוכים לקיים מצווה, לקיים סימנים בשולחן ערוך עכשיו, מרבים בסעודת ראש חודש, ואנחנו מכבדים מלווה מלכה דוד המלך, ואנחנו יושבים פה מניין יהודים, 10 מישראל, אנחנו גם זוכים לדבר דברי תורה ודברי אמונה, אז כמה זה גדול, אבל אנחנו לא, באמת אם היינו יודעים כמה זה גדול, אז היינו צריכים פה לעשות קולס ככה על השולחן, לרקוד, להשתולל, מרוב שמחה על הזכות שיש לנו. מה הבעיה? הבעיה שהיית צערה, מעלים את זה. שטויות, כן היית, לא היית, כן באת, לא באת, לא, בסדר, אז מה, אז שבת, אכלת קצת, דיברת עם החבר'ה והלכת, מה? לא, זה שקר, צריך לדעת האמת, האמת שכל דבר זה כל כך יקר אצל השם, וכך זה בכל דבר, כל תפילה, לפעמים אדם עובר שבת, אדם אומר, תשמע, השבת הזאת, ככה, בדוחק, חשבתי שהיא תהיה יותר טובה, הסעודות שבת היו לא משהו, פה הייתי צריך ל... פה זה לא הסתדר, ופה זה, אני יודע, פה הילדים עשו בלגן, ופה זה לא עבד כמו שרציתי, ופה היה ויכוח על זה, וזה, בתפילה רציתי לקום יותר מוקדם, וזה לא הסתדר לי, וקיצור, הוא חיפש שבת אחרת. זה בסוף שבת, הוא עושה עצמו סיכום, אומר, תשמע, נו, אולי שבת הבא תהיה יותר טוב. אבל מה האמת? האמת שזה שקר גמור של היצר הרע. קח את עצמך רגע לידיים, תעשה חשבון כזה. דבר ראשון, זכיתי לשמור שבת? כמה אנשים זכו לשמור שבת? כמה? אני יהודי? אחד. יש לי שבת? שתיים. מה זה שבת? אני יודע בכלל משבת, שלא יודעים יהודים קשרים, ולא יודעים בכלל משבת. אני עוד שומר שבת, אני רוצה לשמור שבת, ואני עוד רוצה, יש לי רצון שהשבת לא תהיה רק שמירת שבת בסיסית, אלא אפילו לקדש את השבת, זה שתהיה לי שבת קדושה, וזכיתי לעשות קידוש, וזכיתי ליטול ידיים ולהגיד המויצי ולקיים דברי חז"ל, לפצוע, לעשות סימן לפני כן על הלחם ואחר כך לפצוע את הלחם ולטבול במלח ולשיר זמירי שבס ולהגיד איזה דבר תורה ולעשות מים אחרוינים שזה מצווה מדי רבנן וברכת המזון שזה מצווה דאורייתא, 4 ברכות ורצי ויאלה ויובוי. אני עשיר גדול, אני מולטי מיליארדר. והלכתי לבית הכנסת, שמעתי קריאת התורה, ועניתי בורחו, ואמני יש מי רבה, ואמני אמרתי הלל, ומוסף, ואתה יצרת, ומנחה, אני פשוט מיליארדר. אבל מה יצא הרע? אומר, טוב, זה כולם עושים, מה? טוב, עוד כל החבר'ה הוא בבית הכנסת, מה פירוש מה? כולם באים, זה דבר פשוט. אבל היית צריך להיות יותר טוב, היית צריך להשקיע יותר, היית צריך... אבל זה שקר. אבל כולם עושים. מה זה קשור? אם כולם יש 2 מיליארד דולר, אז כבר, אז כבר מיליארד דולר שלך לא שווה? מה זה קשור אם כולם עושים? מה? כולם חיים, אז מה, אז החיים כבר לא שווים? זה שאני חי? כשבנם קצת, קצת טיפה אחרי שלא מרגיש לא טוב, פתאום הוא מתעורר. אז מה אם כולם בריאים? מי ש... מה פירוש, אבל? אני, השם נותן לי, השם מזכה אותי. זה שיש רצונות טובים, זה טוב. אבל דבר ראשון צריך לשמח, אנחנו נמצאים בפרשיות שמלמדות אותנו כל כך הרבה, חייבים לקחת את זה ללב, חייבים לעשות שינוי בעניין הזה של הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, לא להסתכל על החסר. היצר הרע בא ועושה את זה כמו עבודת השם כזה, צריך להיות יותר, נכון, צריך ודאי, ודאי צריך להיות יותר טוב, ודאי צריך להיות יותר ימידות טובות, צריך יותר ירא שמיים, צריך להתפלל יותר טוב, הכל נכון, אבל אסור לשכוח להודות להשם על מה שהשם נותן לנו. אנחנו פה בסדרה של פרשיות שכל הבעיה, עד כמה שאפשר לדבר על דור המדבר, אנחנו לא מבינים כלום בדור המדבר, אבל כל פנים בפשטות, אין מקרה יוצא מדי פשוטו, מה בשביל ללמוד אנחנו לחיים, כל הבעיה ששרשרת
של כל הפרשיות האלה חוזר על עצמו הכפיות טובה, החוסר הכרה בטובה שהקדוש ברוך הוא נותן להם. זה מתחיל במן, בעלו ישחו במן, איך אפשר להגיד על המן לחם הקלוקל? מי, מישהו פה היה מוכן לכזה לחם שכל טעם שאתה חושב יהיה לך בו? מה ש... קשה להבין את הדברים האלה. אחר כך במרגלים הם הלכו לארץ ישראל, הביאו פירות כאלה והכל, הכל מה בשביל לדבר על ארץ ישראל, וממשיך עם קורח לכל אורך הדרך, טענות, טענות, טענות. זה התחיל במראה, שהיה להם טענות למה המים מרים במראה, מתלוננים על משה, לכל אורך הדרך. ואנחנו רואים בפרשת שלח, פרשה שעברה, שכביכול, כביכול, קדוש ברוך הוא, זהו, איך הוא, נגמר הסבלנות, כביכול, נדבר במילים שלנו, כביכול. והשם אומר, כמה שכל הלילה בחו שמה, המרגלים חזרו בחטא באב, וכל הלילה הם הקילו את עם ישראל, וכל הלילה עם ישראל בכה. רחמן הניצן הקדוש ברוך הוא אמר, אתם בכיתם בכייה של חינם, חס חלילה, זה נהייתי שבאוב, לכל הדורות, לכאורה צריך להתבונן בזה. אז הם בכו בלילה, אז מה קרה? אז הם בכו. אז לכן כזה עונש, אז תן להם איזה עונש, לא יודע מה, אבל כזה עונש, האם מתבוננים? כל הגלות עד היום, כל הצרות, חורבן בית ראשון ובית שני, וגירוש ספרד וגירוש פורטוגל, ואינקוויזיציה ותח ותת, מסע צלב ראשון ומסע צלב שני, והשואה האיומה, וכל הצרות באמצע, מחלות ופרנס, כל הגלות, וברוחניות, הכל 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 הגיע ממה? מאותו לילה שבחו. אין עוד אף חטא בעולם שעם ישראל עשה שקיבל אחוז מהעונש הזה. צריך איזה פרופורציה, מה הולך פה, מה צריך לחשוב על זה, מה ההיגיון בזה? ככה קודש ברוך הוא מעניש של כזה, בסדר, אז בחו, בחו כל ה... לא בסדר, נכון, אבל מה הפשט? מה הפשט בזה? הפשט בזה שהקודש ברוך הוא רוצה להראות לנו שהדבר שהכי אכפת להשם התברך, זה אם אנחנו לא מכירים בטובה שלו. זה מה שהכי אכפת לקדוש ברוך הוא. למה? כי תאוות או עבירות או דברים כאלה, השם מבין שיש לנו יצר הרע, ואנחנו נמצאים בעולם גשמי, יש לנו ניסיונות, והמגרש הביתי זה המגרש של היצר הרע. צריך לנשוך את השפתיים כדי לנצח. זה ממש לא פשוט. אז הקדוש ברוך הוא מבין אותנו עם כל המכשלות שלנו, השוכן איתם בתוך תומותם כתוב. אבל על מה כתוב שהשם לא יכול לסבול? על גאווה, גאווה כתוב הקדוש ברוך הוא לא יכול, עם גאוותן השם לא יכול להיות. למה זה הגאוותן? יש לו כפיות טובה, הוא רואה רק את עצמו. השם אומר כפיות טובה זה כבר לא קשור לדת, לא קשור לתורה, זה קשור ללהיות בן אדם. אם נתתי לך משהו, תגיד תודה, תהיה בן אדם, תגיד, זה לא קשור לרוחניות בכלל, תהיה בן אדם, תגיד תודה, עשו לך טובה, תגיד תודה. הדבר הכי הכי מעצבן שיש, כל אחד יודע שהדבר שהכי מעצבן זה אם עשית טובה למישהו וטרחת בשבילו, ועם מה שעזרת לו הוא פוגע בך. זה יכול להוציא את הבן אדם מדעתו. אתה לא מתבייש? אני עבדתי בשבילך, עזרתי לך. תראו לכם, בן אדם אין לו פרנסה, אתה עובד בשבילו, משיג לו איזה מקום פרנסה, משתגע בשבילו, עושה לו, ובסוף אחרי שהוא יתברג הוא שם לך רגל ומוציא אותך מה... איך תרגיש? אתה כבר לא תדע מה להגיד. אז הקדוש ברוך הוא אומר, הכל, הכל בסדר, אני מבין, אבל לא כפיות טובה. תזכרו להודות לי על החסדים. מה שאנחנו צריכים ללמוד מכל הפרשיות האלה זה להודות, להודות לשם על החסדים. לא לשכוח, לא ליפול עוד פעם, זה היה הטעות של קורח. הוא לא ידע להעריך מה יש לו. הוא לוי, הוא נושא אהרון, השם בחר בו. אנחנו חוזרים, שלא נחזור על אותה טעות. השם בחר בנו, אנחנו יהודים. השם לא רק בחר בנו להיות יהודים, בחר בנו שנדע ממנו. יש כל כך הרבה יהודים, בואו נעשה סיבוב בארץ ישראל. מיליונים של ילדים יהודים שלא יודעים, לא יודעים כלום. השם בחר בנו שברחמיו, אנחנו לא יותר צדיקים מאף אחד, ברחמיו הוא בחר בנו שנדע ממנו. בחר בנו שהילדים שלנו ידעו ממנו, ילמדו בחיידר, ילמדו בישיבה. זה מתנת שמיים. אז מה, אז אנחנו אומרים לו, אנחנו רוצים יותר. זה טוב שרוצים יותר, אבל לא להתבלבל. צריך קודם כל להיות מאושרים ושמחים ולהודות כל היום וכל הלילה. להגיד תודה, וגם אם משהו לא מסתדר, גם בגשמיות או ברוחניות אפילו, בסדר, אז מה, אז מה שלא מסתדר, נבקש מהשם, אבל לא שבגלל נקודה אחת או שתיים או חמש או מאה שלא מסתדרות, להפוך את הכל לשחור.
כל אדם אפילו שיש לו הרבה קשיים, אם ייקח את החיים שלו יראה מיליארדי טובות שהשם עושה איתו, מיליארדים. הוא חי והוא בריא, ומיליארד, כל אחד בעניין שלו, אם זה עם ילדים, אם זה עם אישה, אם זה עם פרנסה, אם זה עם רוחניות, אם זה רצון להיות טוב, אם זה שאוהבים אותו בחברה, אם זה כל אחד יש לו מאות מאות נקודות שהשם מטיב איתו בהם. אז מה, מאיפה יש לנו רשות להסתכל על, על החסרונות ועל הקשיים? נכון, אנחנו רוצים שהכל יסתדר, בעזרת השם הכל יסתדר. הדרך האמיתית שהכל יסתדר זה להודות להשם על מה שהוא נותן. זה כבר דרך אגב, כבר הכל יסתדר גם כן. וזה גם אנחנו יכולים ללמוד מעצמנו, שילד בא, ואתה נותן לילד משהו והוא אומר, אני רוצה עוד, או למה הבאת לאח שלי יותר, או למה לי לא, אז מה התגובה הראשונה שלך? קודם כל תגיד תודה על מה שהביאו לך, אחר כך דבר הלאה, מה זה, לא יפה להתנהג ככה. אבל אם ילד בא ואומר, וואי, תודה רבה, איזה אבא טוב אתה, איך נתת לי, תודה שהשקעת בשבילי אבא, וככה, באמת אומר תודה, אתה רואה שהוא מודה מעלה, אחר כך אומר, אבא, תשמע, אם לא קשה לך, אם אתה יכול, אמרתך אולי אני הייתי מאוד שמח, אולי, אתה תיתן לו, אתה תשפוך עליו דליים, לפני שהוא יבקש, אתה תשפוך עליו. הקודש ברוך הוא גם כן ככה. אבל להודות לשם צריך לא, לא בשביל החשבון הזה שהשם ייתן לך, להודות כי באמת מגיע לו שנגיד לו תודה. היום אמרנו הלל, הועידו לשם כי טוב כי לא יהיה לו מחסד. אז ממש בהשכחה פרטית היה לי איזה סידור עם פירוש, אז הוא מביא שם הפירוש של הרוקח. הרוקח זה גדולי הראשונים. הרוקח כותב שאין לישראל מה לשלם לקדוש ברוך הוא בחזרה על הטובות שהוא עושה איתם, אלא רק על ידי ההודעה שמודים לו. אתה רוצה משהו להחזיר לקדוש ברוך הוא? משהו, אתה רוצה, אתה אומר, השם, אתה כל כך טוב, אתה עושה איתי טובות, אתה מחיה אותי, או קרה לי נס, או סתם אני רואה שאני חי ויש שגרה מבורכת, או דברים כאלה. אתה לא יודע, אתה יודע איך מחזירים לשם? ככה רוקח כותב, אין לישראל, מה אתה יכול לשלם לקדוש ברוך הוא? בהודיה שמודים. להודות, להגיד תודה. אז זה התפקיד שלנו, צריכים לקחת מכל הפרשיות האלה, להתחזק מהנקודות, לא לשמוע על היצר הרע, שמבלבל את העסק. שמראה כל הזמן מה חסר, מה זה. כזה אנשים אומרים, תיקח דף לבן, תעשה עליו נקודה שחורה אחת, על דף ענק לבן, תעמיד אותו פה מול כיתה שלמה. שאל, מה אתם רואים? כולם יגידו לך נקודה שחורה. תסביר לי, יש פה דף, A4 שלם לבן, למה אתה עונה ככה? יש פה דף לבן, יש בו נקודה שחורה, טבע האדם, טק, יש נקודה שחורה. אבל אסור להיות ככה, צריך להתעורר. צריך להודות להשם, צריך לבקש מהשם לזכות לזה, שנזכה באמת להודות לו, שלא יהיה לנו הסתרה על זה. זאת השם. הטויב, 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 כי לא יכולו רחמך וימרחם, כי לא יסמו חסדך, כי מיילם, כי מיילם, כי מיילם, כי מינולם. הטויב, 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 כי לא יכולו רחמך וימרחם, כי לא תמו חסדך, כי מיילם, כי מיילם, כי מיילם, כי מינולם. היה טוב, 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 כי לא חלו רחמך וימרחם, כי לא תמו חסדך, כי מיילם, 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 וזה קצת כבר יסרטים? בלי כרטיס. דיברנו על המור בשם שעכשיו היום קצת שלו. וקראתי קטע מהמור בשמש על הפסוק, הרום הוא מתוך העדה הזאת. זה מהמור בשמש מביל. שהוא אומר שהצדיקים, הוא אומר, הצדיקים מגינים על הדור.
איך הם מגינים על הדור? שמחברים את עצמם עם כל עם ישראל. זה קשה להם, זה יכול הרבה פעמים להפיל אותם, שהם מתחברים עם בעלי עבירות, הכל, אבל הם עושים את הנפש של זה. וזה השם אומר למשה. הרומו מתוך העדה, הם עושים כזה חטא, באים להגיד אתם, תרוממו, רק תתרוממו, לבד הם יגמרו, אין להם חיות אם לא אתם. ואמר מוישה רבינו, שומע כזה דבר מוישה ואהרון, מה מיד הם עושים? באיפלו על פניהם, לא רק שהם לא מתרוממים, הם עושים, הם נופלים עוד יותר למטה, הם אומרים, זה תלוי בנו, אנחנו עד הסוף נלך עם עם ישראל, עד ככה צדיקים מגינים על עם ישראל. כך דיברנו על להודות להשם, שמכל הפרשיות האלה לומדים כמה צעשו להיות כפוי טובה, כמה צריך להודות להשם, כל הפרשיות, הכל חוזר על עצמו, רק הנקודה הזאת, שהם מתלוננים, וכמה אפשר להגיד על דור המדבר, אבל ללמוד, צריך רב דוד ללבר, מה, שאני זוכר, הרבי מילדו סגלו אנוש, שמעתי הרבי היה אומר בשם הסבא שלו, רב דוד, שרב דוד ללבר אמר, שלו קוירח היה יודע, שאפשר לעבוד את השם, מאחרי התנור, לא פחות מהכהן גודל בקודש הקודש, אז לא היה מתחיל בכלל המחלוקת על מוישה. הקורח חשב שצריך השגות, צריך... צריך לנסוע לאומן, חשב שצריך לנסוע לאומן. לא ידע שאפשר מאחורי הפקט. הבנו. לא, אני לא אמרתי. לא, אני אמרתי. הם הבינו. כן. פנים, אבל... יש אור החיים הקודש בפרשה. כאילו לוקי אורוכויס לכל בוסו. אומר, מוישה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא שיש שלוש סוגי שירה. יש שירה של המלאכים. יותר גבוה מזה, זה שירה של צדיקים. או שהיו בעולם, או שיהיו בעולם. שירה יותר גדולה משתי אלו, זה שירה של רוח שנמצא בתוך שק של בשר. שמתמודד ומתמודד ומתמודד ובכל זאת עוצר את החיים. הוא אומר, עכשיו אני הולך להגיד שירה. אני חושב מחר מי שיגיד דליל וכל יום מי שיגיד פסוק כדי זמרו, עם אור החיים כזה הוא כבר לא אומר אותו דבר. זה יותר גדול מהצדיקים ויותר גדול מהמלוכים. מוישה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, איך על כל הידתי קצויף? הרי יש להם בשר ובתוך הבשר יש רוח והם יכולים להגיד לך הלל ושירו. אז מה, אז אתה אומר שהם לא צדיקים, אבל השיר שלהם מקובלת עליך יותר. איזה מילים. לא צריך להיות מושיצר בשביל זה, אני חושב. בשביל אור החיים הזה לא צריך להיות מושיצר. אפשר ללמוד את זה ככה, פשוטו. לא, בלי, בגלל שהוא בעל מנגן או זה. בתוך בשר, שק של בשר, אני לא אמר את המילים האלה, אני אומר את זה ככה. הוא אמר, אלוהיקי רוחו יש רוח בתוך בוסו. עם ההתמודדויות, עם... זה אור החיים שאפשר... יותר מצדיק? מה, פסוקת זמרה שלך, אתה כלומניק, אתה יותר מצדיק? אתה יותר ממלאך? זה דרך של אור החיים הקדוש, להגיד שעם ישראל יותר ממלאך, כל הזמן. זה אחד מהדגלים שלו. אבל הצדיקים, אבל. שאומרו בני ישראל את השבוס, לא מלאכים. גוי שבס חייב מיסר, גוי שבס חייב מיסר, אתה חושב, אתה מלאך, גם אתה לא, אתה לא, אתה לא שייך. בישראל, לא מלאך. כל הזמן, כל הזמן הוא הולך עם זה. אבל זה שהוא יגיד שצדיקים יותר ממלאכים, טוב. זה שהוא יגיד שבוסור, רוח ובוסור יותר מצדיקים, שזה חידוש. הודות, דווקא שיר הוא... הוא אומר דווקא שיר או שיר? הוא אומר לנקודה של שירה, להודות או... עודד לחיים הרי נזכה
אור החיים. על מה העבוד הסיסרי? לא, זה מה שהרב אמר על הצדיק. כן. גם כן, לא, נקודה כזאת. של המור בשמש שלמדנו, מה זה מנהיג אמיתי, מה זה צדיק אמיתי. נמצאים עכשיו בתוך 3 ימים היורצת של הלובביץ' רבי, ג' תמוז. ושמעתי מאבא שלי הרבה פעמים שהרבי מילולוב הקודם, הרבי רבי משה מורדכי, אמר וגם היה מתנהג ככה, שהוא אמר שמי 3 ימים לפני היורצייט ועד 3 ימים אחרי היורצייט, כל השבוע זה כמו היום של היורצייט. הוא היה נוסע, כשהיה נוסע לקברי צדיקים, היה נוסע, לא היה נוסע באותו יום של נוסע יום או יומיים לפני, יום או יומיים אחרי. גם לקבר רחל. אז עכשיו זה, אנחנו נכנסים ממש אם יש מישהו שיכולים, אנחנו בעיניים הקטנות שלנו, שיכולים להגיד שזה הדמות הכי מדהימה שיכולה להיות בעולם במסירות נפש, שכל יהודי יהיה מי שיהיה בעולם, זה הלובביץ' רבי, מה שלמדנו עכשיו במאור בשמש, להוריד את עצמו לכל אחד עד אז ראיתי, קראתי איזה סיפור, אבל סיפור שמשקף, סיפור קטן אבל שמשקף, סיפר את זה בעל המעשה, קראתי איך הוא מספר את זה. הוא אומר שהוא היה, הלך עם המשפחה שלו, הוא הלך הוא ואשתו וכמה ילדים ביחד הלכו, בערב ראש השנה, והם עברו ליד הבית של הלובביץ' רבי. זה היה בבוקר, קרוב ל-10 בבוקר, בדיוק הרבי מלובביץ' יצא מהבית לנסוע באוטו שלו ל-770, להתפלל בסמדרש. בדיוק כשהרבי יורד במדרגות מהבית שלו,
אז הם עברו משפחה ומשפחה לחסידי חב"ד. עברו, ובדיוק הילדה הקטנה שלו נפלה והתחילה לבכות. אז האמא רצה אליה, והרימה אותה ותרגיעה אותה, והרבי רואה את הסיטואציה ונכנס למכונית, לא אומר, נכנס למכונית שנוסע. בליל ראש השונה, אחרי התפילה, כמה דקות אחרי התפילה, בנימין קליין, אחד המזכירים של לובביץ' רבי, מסתובב ב-770, מגיע לאיש הזה שכותב את הסיפור של זבו. הרבי קורא לך, הרבי רוצה שתיכנס אליו לחדר. משהו כמעט התעלף. ובשנים האחרונות של לובביץ' רבי, ליל ראש השונה, והרבי בחדר, מה, בכלל זה לא היה בשנים האחרונות, בטח שלא, לקרוא לחדר בצורה יחידנית ככה, אין כזה דבר. הוא כולו, הוא פשוט התחיל לראות, הוא בקושי הלך, הוא בקושי הצליח להגיע לחדר שלה. הוא נכנס, הרבי קורא לו, מה היה? הוא נכנס. הוא נכנס, הוא אמר, הוא לא יכל לדבר מאימה. והרבי שואל אותו, מה שלום הילדה שלך שנפלה? ראיתי שהילדה שלך הבוקר נפלה, מה שלום הילדה שנפלה, איך היא מרגישה, אם הכל בסדר? אז הוא אומר, לקח לו כמה רגעים שהוא יוכל לענות. אז הוא אמר שכן, הכל בסדר. אז הרבי אומר לו, אם הכל בסדר, אז אם אתה יכול, תגיד בעדינות לאשתך, כך הרבי אומר לו, שבמצב כזה אשתו הייתה לפני לידה. שבמצב כזה לא כדאי כל כך לרוץ ולהתכופף ולהתאמץ, זה לא כל כך בריא. אם אתה יכול, תגיד. וזהו. סיפור. מה עומד על לובביץ' רבי בליל ראש השונה? הרי כל העולמות עומדים, כל העולם, הוא החזיק על עצמו, את עם ישראל החזיק על עצמו. מי יכול לתאר? אנחנו לא יכולים בכלל לדמיין איך זה יכול להיות שכזה, כזה, כזה אדם בכזה מצב, אז אכפת לו מהילדה ומהאימא. זה נקרא בת ישראל לכל אחד, עד הקצה האחרון, אכפתיות כזאת, כזאת. זה לא יאומן, זה פשוט לא יאומן. עוד סיפור שמעתי מחבר שלי שהוא שמע את זה בהרצאה מהבן אדם שזה היה איתו. יש אחד באמריקה, רב, קוראים לו הרב שם טוב. והיה לו עוד חבר ששניהם היו שטוחים גדולים של לובביץ' רבי, אבל היה להם גם כן משהו בבית הלבן. הם היו בבית הלבן בוועדה כזאת של חינוך בבית הלבן. והיה פעם אחת זמן אחד שהיה סדרה של כמה ימים, כמו ימי עיון כאלה, של הוועידת חינוך הזאת, וזה היה משהו מאוד מאוד רציני, יש שם החלטות שנוגעות לחינוך של כל הבתי ספר באמריקה. זה מאות מיליונים. והם היו שניים שיושבים בוועידה, וכל כמה שעות הם יצאו מהוועידה, והיו מתקשרים למזכירות של הרבי מלובביץ', מדווחים מה היה בוועידה, ומקבלים הוראות דרך המזכירות מהרבי, איך להתייחס, מה להגיד, איך להמשיך, מה... ככה זה הלך כמה ימים. זה בתוך חלק מהימים האלה היה איזה חצי יום שהיה הפסקה בין הוועידות. אז הם תכננו בחצי יום הזאת לשבת עם עצמם, זה היה דברים מאוד רציניים, לראות איך מתקדמים הלאה, מה עושים, להשפיע כל מיני דברים טובים על החינוך. פתאום הם מקבלים הוראה מהמזכירות שהרבי נתן הוראה, כיוון שיש לכם חצי יום פנוי, אז חבל על הזמן, יש באיזה מקום, תיסו לאיזה עיירה במרחק של שעתיים נסיעה, תחפשו שם איזה יהודי, יש שם איזה יהודי שצריכים לדבר איתו, תחפשו אותו. טוב, מה, יכולים, הם ממושמעים. עולים על האוטו, נוסעים לעיירה הזאת, תחפשים, אין שם יהודי. לא. בסוף מי שאומר להם, יש פה איזה מוסך, ויש שם איזה עובד חדש שהגיע למוסך, נראה לו שהוא יהודי. אז הם הלכו, הם רואים באמת העובד מתחת למכונית, מבריג, בקיצר, קראו לו וזה, יהודי. עובר כמה דקות, פתאום הרב שם טוב מזהה אותו. הוא יהודי, התברר ככה, הוא היה אברך חרדי שנקלע לאיזה משבר מאוד מאוד חזק בחיים שלו, ומרוב זה הוא פשוט ברח מהבית, עזב את כל המשפחה שלו עם הילדים שלו, אשתו, ברח מהבית, הלך, נעלם. לא יודעים איפה הוא נעלם, מאיפה הרב שם טוב הכיר אותו. כמה שנים לפני כן הוא בא לרשום את הילד שלו לקייטנה של חב"ד שהוא עשה, אז הוא הכיר אותו. קיצור, התחילו לדבר איתו, השקיעו בו איזה חצי שעה של דיבור, שכנעו אותו לחזור הביתה, הוציאו אותו משם, החזירו אותו הביתה. אז זה הסיפור. עכשיו יכולים להסתכל, הסתכלות אחת על הסיפור, רוח הקודש של לובביץ' רבי, רוח הקודש איך הוא יודע בדיוק, אבל לא זה הנקודה בסיפור. זה לא, אין הבדל אצלו, הרי באותו זמן הם מתעסקים בדברים הכי גדולים בעולם, בחינוך של כל אמריקה, דברים שקשורים למאות מיליוני אנשים.
כן, אבל יש גם איזה יהודי אחד, יש איזה מישהו אחד באיזה פינה, אז מה אם אתם מתעסקים בדברים גדולים? אבל יש גם האכפתיות הזאת, צריכים ללמוד מזה, מה שאנחנו יכולים. הלוואי יהיה לנו כזה אהבת ישראל שאין לזה שום, אי אפשר להבין את זה בכלל, את אהבת ישראל הזאת. אומר.